כנראה הגיע מהעבודות שלי שצילמתי. אוקיי, אני גם פה, תראה מה זה כל הקטע נפה. כל הפינות. זוי. ממש. זה בית חדש. כן, אשתי נלחצה. לא, מה לעשות, זה קורה, קורה. לא, פשוט לא. זהו, זה אחרי. זה אחרי. אני גם אשלח לו. איפה זה? זה בעצמי אני לא רואה. זה פה. כן. אין פה שבר, והכי חשוב זה מילאתי מלמטה. זה חור שם, לא? לא, לא רואים. פחות או יותר. הכל מילאתי מלמטה. יפה. פה אתמתי מסביב. מעולה.